יצחק אבינו. בראשית, פרק כ"ה, כתבה ריקי זקן. אברהם ושרה הולידו את יצחק, ויצחק לקח לאישה את רבקה. הרתה רבקה וילדה תאומים, שני בנים. יצא הראשון, אדמוני כולו, ויקראו שמו עשיו, ואחרי כן יצא אחיו, וידו חזת בעקב עשיו, ויקראו שמו יעקב. גדלו הנערים, עשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם, יושב אוהלים. ויהי כי זקן יצחק, ויקרא את עשיו בנו הגדול, וביקש לברך אותו. ורבקה שומעת בדבר יצחק אל עשיו. אמרה רבקה אל יעקב בנה ללכת אל יצחק לקבל ראשון את הברכה. ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול, ותלבש את יעקב בנה הקטן, ותיתן מתמים ולחם בידיו, ויבוא אל אביו. ביקש יצחק למשש את בנו, ואמר, הכל, כל יעקב, והידיים, ידי עשיו, ולא הכירו, ויברכהו. אך יצא יעקב מאת פני יצחק אביו, ועשיו אחיו בא מצדו. שאל יצחק, מי אתה? ענה, אני בנך, בכורך, עשיו. יצחק נחרד ואמר לעשיו, בא אחיך במרמה, ויקח ברכתך. וישא עשיו קולו, ויבכה, וברך יצחק גם אותו. אך עשיו בליבו ביקש נקמה ביעקב. שמעה זאת רבקה וביקשה מיעקב שיעזוב, עד אשר ישכח עשיו ותשוב חמתו מעליו.